רק מחייבים לכם בעוד סרטון של TGM 4, אנחנו עם אורח מיוחד שקוראים לו ליאור, שאתם כנראה מכירים מהפרק של מיני סיטי, אבל היום יש קאץ', אנחנו משחקים בפרקור קל, אבל מי שיגיע הכי רחוק וינצח בפרקור, אז הוא יבחר איזה משחק נעשה בפרק של מחר. אבל יותר מדי חפירות, אינטרו ומתחיל. מתחילים, קדימה. התחלנו את הפרקור. וואי וואי, ליאור מאחורי. ליאור, אתה מסתיר את המסך של הצופים ושלי. אוקיי. יש, לא, לובית הזאת מפילה, איזה קרמה. איזה לובית הזאת באה להפיל אותי. ויש כאן גם אסטרטגיה, למה המדרגות האלה נופלות, זה מעולה, אז ליאור הולך ליפול או משהו. איזה כיף, אני הולך לפרוע את הנושא של מחר, חביב חייב פשוט לנצח. אתם לא, אני יודע מה רוצה לעשות מחר ולא ניתן לזה. אוקיי. ככה. אוקיי. ליאור ממש שמה. כולם לכתוב השטג ליאור נוב. סתכלו איפה. זה לא שמר לי מהפעם הקודמת ששיחקנו. טוב, נחכה לך. שקרן. יש לך הרבה מזל, אתה עוד שנייה לא היית... אמרתי לך, זה לא שמר לי מהפעם הקודמת ששיחקנו, זוכר? כן, טוב יאללה, קדימה. אוקיי. רגע, מה? תראה מה זה, לנסח בתחרות, אני אראה לך מה זה, חברים, עכשיו תרדו בתגובות ותגידו מי אתם חושבים שהולך לנצח, אני או ליאור. אני חושב שאני כאן. אתה בטוח? במאה אחוז. אם אתה עכשיו קונה לי משהו ברובוקס, אני רוצח אותך, אורן, רוצח אותך. אתה בטוח? יש לי 10,000 רובוקס, אבל אני לא אבזבז אותם. ידעת את זה שיש לי 10,000 רובוקס או לא? לא ידעתי. יכולת לקנות סקין יפה יותר. מה? אני מת על הסקין הזה. הסקין הזה הוא כחול שחור גם. הוא גם כחול שחור. יש. ליאור, אתה גמור. לא, אני לא. כן. תסתכל אחורה. מי ששם זה גיי. לא אכפת לי. זה היום משך. אם אני בא ברובלוקס. אוקיי. אני חושב שאני נצח את זה. קליל. אין לך סיכוי. יש לי סיכוי. אוקיי. אוי ואי. אוקיי חבר'ה, יש כאן רק שיטה אחת. ניתן לליאור להתאבד, אוקיי? יאללה, אתה נטע חושב שאני. אוקיי. למה? עכשיו אתה. אוקיי, ליאור. אם אתה לא מגיע לשם, אוקיי? זה אומר שהשיער שלך הפך להיות ירוק. תעבור. לא, קרמה, איזה קרמה זה היה. איזה קרמה. יאללה, עכשיו אני מנצח בדוק. איזה חרא. ואתם יודעים מה נעשה עוד? רואים את זה, הוא הולך לבוא. עכשיו, אף פעם, זה כבר לא היה בתזמון, רציתי להפיל אותו. אז לא אוהב מתעצבן והייתי ממשיך. אני יודע, אתה רציני! אוקיי, זה קל. וואו, ממש קל. איך זה קל בדיוק?
אני שונא את הקוביות האלה, בכל הפרקורים יש, אני שונא אותם. יש! אוקיי. עכשיו אסטרטגיה זה להפיל לליאור. אני כל כך הולך לנצח. אוי ואבוי. אוקיי. במגלישה הזאתי אסור למול. רגע, אתה כבר מגלישה? מה? אתה במגלישה? וואי, נפל לי המצלמה. איפה אתה אני חושב שאתה עומד להתגלץ'. לא, מתת. טעות שני. אוקיי. חברים, בואו ננסה להגיע בסרטון של היום ל100 סאבים, לא ל100 סאבים, ל100 לייקים ו10 סאבים חדשים בערוץ. אוקיי, ליאור כאן. זה לא פייר, אוקיי. פרצת בדיוק בתזמון המושלם. אוקיי. מה זה גרוע? כמה של מילים חברים. אמרתי לו גרוע, אלוהים החזיר לי בלמות. לא, יש. יאללה, אני חושב שאני הולך לנצח. חברים, אם אתם רוצים, מחר, אוקיי? אם אתם כותבים יותר ליאור ינצח בתגובות, אנחנו הולכים לעשות סרטון עם ליאור ברובלוקס, אבל אם לא, אנחנו נעשה סרטון של משחק במלחמת העולם השנייה. כאילו לא מחר, מחרתיים, כי יש לנו את הקאץ'. אני חושב שליאור יבחר באיזשהו משחק, אין לי מושג, משחק ראפ. סתכלו איפה הוא. עורך, תעשה להם זום אם אנשים לא רואים אותך. תסתכלו איזה פצפון הוא נראה משם. מכאן הוא נראה כמו למעלה. אוקיי, כבר לא, הוא בא. חברים, ליאור ניצח, אני לא יכול להראות לכם את זה כי קרס לי המצלמה, אבל הוא ניצח, הוא יבחר את המשחק מחר. בואו ננסה להגיע ל100 לייקים ו40 סמים חדשים. אז זה היה הסרטון להיום, מקווה שנהנתם, ואתם יודעים, מחר ליאור יבחר, לי יש כבר טראומה.